לפני כמה ימים דיברתי עם איזושהי בחורה נחמדה שאני עובדת איתה, נשואה כמה חודשים, מזל טוב, והיא סיפרה שהדרכת הקלות לא הייתה כל כך מדויקת לה. בעצם דובר שם על נושאים שממש הפתיעו אותה, הקצב שבה הדברים הונגשו, הצורה, המעטפת, היא הרגישה שזה לא מתאים לצרכים שלה. זה דבר מאוד מובן, היום העולם מצד אחד מאוד מאוד פרוץ, יש המון המון ידע, אבל השאלה איך אנחנו מנגישים את הידע הזה, באיזה קצב אנחנו עושים את זה, האם אנחנו באמת יכולים מצד אחד להעמיק, אבל מצד שני גם לא להרתיע. יש תחומים שאנחנו צריכים לדבר עליהם, אם זה החיבור לחלק ההורמונלי, אם זה החיבור לחלק הפיזיולוגי, אם זה קצת להבין יותר על הנשיות, אבל שזה יהיה בצורה מקצועית, שתקבל כלים רפואיים, רגשיים, הלכתיים, זוגיים, אבל שזה יהיה עם המון אחריות. שנדע שזה נעשה בקצב הנכון, בצורה הנכונה, שהמידע יהיה מידע מדויק, ולכן אני חושבת שכדאי להשקיע בדבר הזה, כדאי ללמוד את הדבר הזה, כדי להיות מדריכת קלות שבאמת תוכל לתת כלים מדויקים ומקצועיים לקלות שמגיעות אלייך. אני רוצה להזמין אתכם לקורס הדרכת קלות במרכז המשפחה מכללת אורות, שינגיש לכם את התכנים שתוכלו ללמד אותם בצורה מדויקת ומקצועית. הקורס יובל על ידי רבנית רות בנימין, שהיא מנוסה מאוד, היא מדריכת קלות הרבה מאוד שנים, ויהיו שם המון תכנים רפואיים, חלקם שאני אעביר אותם ועוד מרצים אחרים, בואו בשמחה.